התרמות היו עד עכשיו? 30. באיזה שעה התחלתם? בשעה 4. התחלנו את ההתרמה. יש הענות, קצת דלילה, אבל אני מקווה שזה ישתפר. לאן אתה מצפה להגיע? לפחות ל-80. פעם ראשונה שאתה תורם? לא, הרבה. מה זה הרבה? כל 3 חודשים, מתי שיש אני בא. למה? קודם כל לעזור, וגם זה בריא, טוב להוציא דם לפעמים, לתרום. למה באת לתרום? קודם כל כי זה ממש חשוב, זה נורא מספק שימצאו תורם. זה פעם ראשונה שאתה תורם דם? כן. אתה מתרגש? לא מתרגש, אבל... חייבו לך. ניסו. לא הצליחו. מה אתה הולך עכשיו לעשות? לרוץ, מה קרה לכם? בהצלחה. תודה.